וזה פשוט כאילו שינה לי את האופי, זה שינה לי איך אני רואה את הדברים, איך אני יכולה להגיב למישהו. זה גם עשה לי בעיות בבית הספר, זה עשה לי מלא בעיות, עד שכאילו 6 חודשים אחרי זה, אמא שלי אמרה לי כחברה שלה, ראתה מישהו שאוסטאופת, וניסיתי את הכל, ניסיתי רפואה סינית, וניסיתי שיאצו וטווינה, ולא משנה מה ניסיתי הכל. ואמא שלי באה אליי ואמרת, את רוצה לנסות אולי אוסטאופתיה? אז אמרתי, אוקיי, בסדר, ננסה, אוסטאופתיה בכיף. הלכתי לאוסטאופת ועשה את הטיפול שלו, ואני באה ויושבת מולו, ואומר לי, מהמם, את כבר יכולה לשבת. נכון, אני יכולה לשבת. וזה פשוט, כאילו הבנתי שזה, אוקיי, בסדר, זה מה שאני רוצה לעשות, אני רוצה להציל חיים. בגדול, הבנתי ממקום הכי, בעומק שלי, הבנתי שכמה הכאב יכול לשנות בן אדם, יכול לשנות את האישיות שלו, יכול לשנות את האווירה שלו, את המשפחה שלו, את היחסים שלו, את הכל. אז המטרה שלי, היום כאוסטאופתית, זה פשוט לעזור לאנשים עם הכאבים שלהם. הכל בסיס של אנטומיה, הכל בסיס של פיזיולוגיה, הכל בסיס של ביומכניקה, את זה אתם כבר מכירים. זה מאוד מצחיק, כי הרבה אנשים מבקשים ממני, מה זה אוסטאופתיה? והבנתי לא מזמן שאין לי הגדרה לאוסטאופתיה, אבל יש לי הגדרה לאוסטאופת. מה שמהמם באוסטאופתיה, שכל אוסטאופת יש את האוסטאופתיה שלו. ואני חושבת שבגלל זה אין באמת הגדרה של אוסטאופתיה. יש הגדרה של אוסטאופת. האוסטאופת, המטרה שלו זה להחזיר תנועה איפה שאין תנועה, להחזיר חיים איפה שאין חיים. זה ממש הדברים, אנחנו מדברים פה על התשוקה שלי הכי עמוקה, אנחנו מדברים פה על מקור של הפרנסה שלי, של מה שמשמח אותי בחיים, זה משהו מאוד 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 עמוק אצלי לפחות. אז כמו שאתם שומעים, אני דוברת צרפתית במקור, אז העברית שלי לא משהו, אבל אני מנסה באמת להעביר לכם את כל הידע, את כל השמחה, את כל התשוקה שיש לי למקצוע שלי, וזה באמת המטרה שלי לכל אורך הסמסטר הזה ולכל אורך השנים האלו, ואני מאוד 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 שמחה ומתרגשת שכולכם תהיה איתי למסע הזאת, ובאמת אני מאוד מאוד מתרגשת, ואני לצערי לא יכולה לראות אתכם ולא יכולה להיפגש אתכם עכשיו ממש בלייב, אבל אני מאוד מאוד זכות גדול בשבילי להיות איתכם. אז אני רוצה להגיד לכם כמה דברים על המקצוע, על אוסטאופתיה ויסרלית. אז קודם כל, אז אני המרצה המרכזית, אני אוסטאופתית כבר מספר שנים, 10 נראה לי, משהו כזה, ויש לי 4 אסיסטנטים מהממים, יש את לידיאן דגן, שכולם מכירים אותה, כולם מכירים את לידיאן, יש גם את יונתן, יש את מירי ויש את איילת. בזמן שאני מדברת מאוד קשה לי, כי אני סובלת מקשב וריכוז, מאוד קשה לי לראות בין הצ'אט לשיעור. אז אם יש לכם שאלות במשך השיעור שלא יכולות לחכות ואני לא רואה, אז האסיסטנטים שלי יענו לכם על שאלות, ולא משנה מה, בכל זאת אני אקדיש זמן בסוף השיעור כדי לענות על השאלות שלכם. זה מאוד חשוב לי שתבינו שבדרך כלל אני עובדת עם הכיתה, עם האנרגיה של הכיתה, פה אני לא יכולה לראות אם הבנתם, אם זה ברור,
אם מה שאני אומרת זה הגיוני לכם כן או לא. אז אם יש לכם שאלות, באמת לא להתבייש, הכל בסדר, אנחנו לומדים משאלות, לפעמים אתם פותחים לי את העיניים למשהו שלא ראיתי, וזה מאוד, מאוד חשוב לי שתשאלו שאלות, כי גם ככה אני לומדת. אז באמת, בכיף, אז גם לידיאן, גם מירי, גם יונתן, גם איילת, יכולים לענות לכם על השאלות. אני סומכת עליהם בעיניים עצומות, אז אתם גם. אנחנו נתחיל עם ויסרל אוסטאופתי. אז אתם צריכים להבין שעכשיו אנחנו נלמד עוד שפה חדשה. כי זה לא סטרוקטורל וזה לא קרניאל, וזה כזה קצת דומה אחד, זה כאילו קצת עושה חיבור עם הכל, אוקיי? כשאנחנו מדברים על אוסטאופתיה ויסרלית, אנחנו מדברים על כל, כן, זה של הילדים. אנחנו מדברים על כל מה שקשור לאיברים הפנימיים, אוקיי? שזה לא אך ורק אבדומן, זה גם בתורקס, זה גם מה שיש לנו בגרון וגם בפלוויס, אוקיי? כשאנחנו מדברים על ויסרל אוסטאופתי, זה הרבה אנטומיה. לא לשכוח עכשיו שאנחנו נלמד עוד פעם שפה חדשה. אז בהתחלה זה יהיה קצת מסובך, אבל אנחנו פה כדי להעביר לכם את הידע הזה. אז נתחיל עם המצגת, שנייה, המצגת פה. אז המצגת, יש לכם כבר אותה בתוך המודל, אני לא יודעת אם היה לכם זמן, כן או לא, אם ראיתם את זה כן או לא, אבל נראה את זה ביחד. לא לשכוח, אני יודעת שאתם לא יודעים הכל, ואנחנו אני אנסה ממש ללכת לאט לאט, כדי לבנות באמת את הבסיס ביחד, אוקיי? אנחנו נתחיל עם כמה מילים של אנטומיה של כל האיברים, לפחות האיברים שאנחנו נראה במשך השנים, ונתחיל, אוקיי? אנחנו נתחיל ממש עם התורקס וטופוגרפיקל אנטומי. טופוגרפיקל אנטומי זה איפה נמצאים הדברים, אוקיי? אז שנייה, אני עושה מצלמה. אוקיי? אנחנו פה, איפה אתם? אנחנו פה, אוקיי? אז מה שחשוב זה פה העצם החזה, הסטרנום, אוקיי? הסטרנום הוא מחולק לשלוש חלקים, אוקיי? יש לנו את המנובריום, שזה החלק העליון, ממש, החלק העליון, אנחנו יכולים להרגיש ממש את המפרק בין המנובריום לבודי, אוקיי? בין המנובריום לבודי, אנחנו מרגישים מפרק. אז בואו נחזור פה, אנחנו מרגישים פה את המפרק הזה, קוראים את זה לואיס אנגל. אוקיי? החלק השני והחלק הכי גדול זה הבודי של הסטרנום, אוקיי? הגוף של הסטרנום, זה הגוף של עצם החזה. והשפיץ הקטן הזה, קוראים את זה גזיפואיד פרוסס. אוקיי? למה זה חשוב לנו לדעת את האנטומיה של הסטרנום קצת ביותר בדיוק? כי זה ייתן לנו אפשרות אופציה להגיע למקום מאוד ספציפית של האיברים. אוקיי? אז אנחנו רואים פה את הקלביקולה, אז אנחנו נראה, הופ. פה אנחנו פה בקלביקולה, זה המנובריום של הסטרנום, אוקיי? פה יש לנו את המפרק בין המנובריום לבודי של הסטרנום, אוקיי? קוראים את זה לואיס אנגל, אוקיי? יש לנו בודי של הסטרנום וגזיפואיד פרוסס, אוקיי? הסטרנום נותנת לנו, אז איילת, תודה רבה. הלואיס אנגל יש לו כמה שמות, זה נותן לנו כמה זה הוא חשוב. יש לנו לואיס אנגל, סטרנל אנגל ומנובריו סטרנל ג'וינט. אוקיי? זה שלוש שמות
לאותו אזור. זאת אומרת, כמה הוא חשוב הדבר הזה, אוקיי? אז נתחיל עם המנובריום והחיבור עם הקלביקולה. אנחנו רואים פה sur le dessin, אנחנו מדברים על הזה, איפה שיש את הקו האדום, על הציור, תודה רבה. אנחנו מדברים על האזור הזה, על הקו האדום. הקו האדום הזה, יש לו 3 שמות, אוקיי? לואיס אנגל, סטרנל אנגל וסטרנומנובריום ג'וינט. אוקיי? אנחנו נתחיל פה ממש עם המנובריום, את החיבור עם הקלביקולה, אוקיי? ועם הצלע הראשונה, אוקיי? יש לנו פה את הסטרנל נוטש. אנחנו מכירים כולם פה, אני לא יודעת אם אתם רואים, אבל יש לנו פה את הסטרנל נוטש, או ג'וגולר נוטש. גם זה מאוד חשוב, אזור מאוד חשוב, כי יש לו 2 שמות. כל פעם שיש כמה שמות, זה מבחינתי מאוד חשוב. אז אם אנחנו רואים את זה, באותו גובה, זה בגובה T1. אוקיי? הלואיס אנגל, באותו גובה, אם אני חותכת, זה בגובה T4. מאחורה, הוא נוגע ממש, הוא בקו ישר, באותו גובה של T4. הלואיס אנגל הוא מחובר עם הצלע השנייה. אוקיי? זה ממש האזור שאנחנו יכולים להגיע ממש לצלע השנייה. אז מנובריום, body of sternum, דיפויד process. מנובריום וסטרנום ובody of sternum יש לנו את הלואיס אנגל, שהוא במפרק עם צלע שנייה. המנובריום הוא במפרק עם הצלע הראשונה. אוקיי? ויש לנו פה את הגזיפויד פרוסס. הגזיפויד פרוסס הוא בגובה T11, אוקיי? אם אני הולכת בהוריזונטל פליין, פה ופה, אוקיי? אם אני הולכת פה קדימה, עושה חותכת אותו, זה פה T11, אוקיי? וזה גם גובה של צלע 7. אז אתם פה רואים, אז K זה בצרפתית, זה קוט, אבל זה ריב, אוקיי? זה פה ריב 7, T11, ריב 2, T1. כדי שיהיה לנו, כדי שנבין יותר טוב גם, כי אין לנו מקומות איפה שאנחנו יכולים להגיד, אוקיי, פה זה לא כמו מפרק של מרפק, אוקיי, זה לא כמו מפרק של מרפק, שאני יכולה להגיד, אוקיי, פה זה האוליקרן, פה זה האפיקונדאי, לא, אין לי אפשרות כזה, אין לי בוני פלפיישן. אז אני צריכה קווים כדי לתת לי אזורים כדי להגיע, אוקיי? כל פעם אנחנו מחלקים את הגוף לכמה קווים, כדי שיהיה לנו יותר קל. אז יהיה לנו נקודה ורטיקלית ונקודה הוריזונטל. בדרך כלל יש לנו קו ורטיקלית אנכית, לא, pas אנכית, לא משנה, וקו הוריזונטל, כן, קו אנכית, אוקיי? וקו הוריזונטל. כדי שנגיע לנקודה מאוד ספציפית. אז יש לנו פה, בפרונטל פליין, יש לנו 3 קווים, אוקיי? הקו הראשונה, זה ממש באמצע הסטרנום, אוקיי? באמצע הסטרנום, מהג'וגולר נוטש, אוקיי? ועד הפיוביק בון, ממש, קוראים את זה מיד סטרנל ליין, אוקיי? מיד סטרנל ליין זה אמצע של הסטרנום, אוקיי? הקו של האמצע של הסטרנום. או אפשר גם לקרוא לה, אוקיי? מידליין, אוקיי? זה הקו האמצעי, אוקיי? מהג'וגולר נוטש ועד הפיוביק בון. אנחנו מחלקים את כל הגוף בקו אחת, אוקיי? מהג'וגולר נוטש עד הפיוביס. אוקיי? הקו השנייה, זה אמצע של הקלביקולה, אוקיי? הקלביקולה מתחילה
המנובריום ועד האקרומיון, אוקיי? לא לעשות לי חלק קטן, אלא ממש על כל האורך של הקלביקולה. אנחנו מחלקים אותה לשתיים, וקוראים את זה מיד קלביקולר ליין, אוקיי? זה אמצע של העצם הבריח, אמצע של הקלביקולה, וממש על כל האורך של הטרנק. ויש לנו אנטריור אקסילרי ליין. אקסילרי זה אזור של הבית השחי. הבית השחי, אנחנו נראה את זה פה, אנחנו מחלקים אותו לשלוש קווים, אוקיי? אנטריור, אמצע ופוסטריור, אוקיי? יש לנו את האנטריור אקסילרי ליין, מיד אקסילרי ליין ופוסטריור אקסילרי ליין. עד פה זה בסדר, או אני צריכה לחזור? מהמם. אוקיי, עכשיו ראינו את הקווים האנכים, אנחנו נראה עכשיו הקווים הרוחביים, נראה לי, הרוחביים. איזה עברית! ראות, לאן הקווים מגיעים למטה בקצה התחתון. ממש כאילו עד למטה, אין לנו פה נקודות מאוד ספציפיות, כי אחרי זה עניין, זה באמת משתנה לפי אישה וגבר. ראיתם את זה באנטומיה, שהאיליאק, עצם האיליאק, הם לא אותו דבר אצל אישה וגבר. אבל זה כאילו ממש על כל האורך. אם אתם, בואו ננסה ככה, אם אתם רואים. אוקיי. יש לי פה את האקסילרי ליין שלי, אז האנטריור ממש ירד על כל האורך של הגוף. זה קו ישר. אוקיי? עכשיו אנחנו נראה את הקווים הרוחביים. אוקיי? אז יש לנו לא, עד האגן, אנחנו פה מדברים באמת על האבדומן, תורקס ואבדומן, אוקיי? בגפה התחתונה זה כבר לא מעניין אותנו. אז הקווים הרוחביים, אוקיי? יש לנו כמה נקודות ציון. הנקודת ציון הראשונה שראינו כבר, זה הלואיס אנגל. לואיס אנגל, אוקיי? הקו ישר זה גובה T4, אוקיי? עם צלע 2 מקדימה, אוקיי? הקו הרוחבי השנייה זה הפיטמות. הפיטמות זה צלע 5. ממש. הפיטמות, מאחורה יש לי צלע 5. גזיפואיד פרוסס, אוקיי? קו רוחבי, מקדימה זה צלע 7, מאחורה זה T11. אוקיי? האומביליקוס, שזה הטבור, הטבור זה גובה L3, הסיסים פה עשיתי טעות, אבל לא משנה, זה בערך גובה S1, שיש לנו גם את האיליה קרס, שזה גובה L4. ריב, R זה ריב, כן, נכון. אוקיי, אז זה ראינו את הקווים הרוחביים קדמיות, אנטריור, ועכשיו אנחנו נראה את הפוסטריור ליין, אוקיי, את הקווים הפוסטריורים, אוקיי? אז הבסיס של הצוואר זה גובה C7 T1. אנחנו יכולים לעשות, לא, עשיתי טעות, אני אתקן את זה. ליון, אני אתקן את זה, אוקיי? זה S5, זה S1. הסיס זה S1, איליה קרסט זה L4. אני אתקן. אז הבסיס של הצבא, אוקיי? יש לנו פה אנחנו יכולים ממש להרגיש שני ספיינוס פרוסס מאוד גדולים. בדרך כלל, הכי גדולה זה C7. אבל כדי לעשות את ההבדל בין C7 ל-T1,
אנחנו יכולים כאילו לעשות פליקשן של הראש, אוקיי? החוליה שזזה עם הפליקשן של הראש זה C7. מי שלא זז זה T1. אוקיי? אז תנסו לעשות את זה איתי, אוקיי? מי שבפליקשן זז זה C7, ומי שלא זז זה T1. אז יש לי פה את הנקודת ציון של T1. אוקיי? הספיין של הסקפולה זה גובה, זה ספיינוס פרוסס של T3. האינפריור אנגל של הסקפולה, אוקיי? זה ספיינוס פרוסס של T7. האפקס של צלע 12 זה ספיינוס פרוסס של L2, אוקיי? אם אני עושה כאילו, אז אפקס זה הדבר הזה, זה הקצה של צלע 12, הקצה של צלע 12 מגיע ל-L2. אוקיי, בוא, פה זה לא נכון, זה לא אנטומיה, אבל... אוקיי, וסולקוסים, ממש כאילו, הסולקוסים זה בדרך כלל S1, S2. עד פה בסדר? בוא, נגיד. הסולקוסים זה איפה שיש לי את הפוסטריור, זה איפה שיש לי את הבסיס, זה לא באמת הבסיס, זה הבסיס זה פה, אני לא יודעת אם אתם רואים, אוקיי, יש לי פה את הבסיס, ופה את הסקרום, אני ממש כאילו פנימה מהבסיס. מדיאלית מהבסיס. אוקיי, היה לי עוד כשאלה, אז בעצם כל מה ש... נכון מאוד, נכון מאוד. זה כמו ווייז, אוקיי? ווייז לפעמים הוא אומר לך, תיקח את לא יודעת, כביש 2 דרום, אוקיי? אתה צריך לדעת איפה זה כביש 2 דרום, אוקיי? כדי להגיע לאיברים ולנקודות ציון מאוד ספציפית של האיברים, אנחנו צריכים שיהיה לנו אזורים מאוד ברורים, אוקיי? כדי למצוא, אני לא יודעת אם אתם מכירים את זה, אבל מזמן היה מפות בפריס, לא היה ווייז, היה מפות בפריס. איך זה היה עובד? הייתי כאילו, אתה פותח ספר, אתה מחפש את הרחוב, וכתוב לך E43, אוקיי? אז אתה הולך dans les colonnes, comment on dit une colonne? אתה מחפש את האזור E, מסדרונות, אוקיי, תור או שורה, אוקיי. אתה מחפש את התור ואחרי זה את השורה, ואז כאילו אתה מחפש באזור, איפה נמצא את הרחוב, אוקיי? זה אותו דבר. נתתי לך עכשיו את התור ואת השורה, כדי שתוכל להגיע, כשאנחנו ניכנס בפרטים של כל איבר, איפה אנחנו יכולים למצוא את כל האיברים. זה חשוב מאוד, כי זה נותן לנו את האפשרות להיות מאוד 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 מדויק. אתם צריכים להבין שכל פעם שאתם תשימו יד על בטן, אתם חייבים לדעת איפה אתם נמצאים בדיוק, אוקיי? לפי כל קו ולפי כל אזור, אתם יודעים בדיוק מה יש לכם מתחת לאצבעות. וזה באמת המטרה הכי גדולה שלנו, זה יהיה להיות הכי מדויק שאפשר. הדיוק זה ההבדל בינינו להרבה מאוד מטפלים. וזה המטרה. בגלל זה מאוד חשוב לי שתבינו את האזורים של
קווים אנכים וקווים רוחביים. אז עכשיו זה רק מספרים ושמות, אבל עוד מעט אתם תבינו את המשמעות של זה, אני בטוחה. אוקיי, אז אנחנו עכשיו נכנסים לאנטומיה. אז עוד פעם, ניסיתי לעשות לכם את זה הכי קל שאפשרי, אוקיי? כשאנחנו יודעים הרבה דברים, זה מאוד מסובך לעשות את זה קל. זה היה ממש המטרה. אז עוד פעם, אם יש לכם שאלות, תשאלו לאסיסטנטים, תשאלו אותי, אין לי בעיה, זה מאוד חשוב לי שתבין. זה רק עכשיו אנחנו נעשה אנטומיה וקצת נקודות ציון, וזה ייקח לנו, אני חושבת, עוד שיעור הזה ושיעור הבא, כדי לסיים את המצגת הזאת. אוקיי? אנחנו מדברים על טרכיה. טרכיה זה כלי נשימה, זה כלי הנשימה. זה מתחיל ממש בגובה C6, ממש מתחת הלרנקס, אוקיי? הוא מחולק לשני חלקים, אוקיי? את החלק של הסרוויקל, החלק של הצוואר והחלק של התורקס, אוקיי? בסרוויקל הוא נמצא בחלק הוויסרלי של הגרון, בגרון, הוא לא נמצא באחורה בחוליות, אלא הוא נמצא בחלק הוויסרלי של הגרון, אוקיי? והחלק השני זה בתורקס, אוקיי? הוא נכנס בתוך המדיאסטיניום. מדיאסטיניום, נראה את זה עוד כמה שניות, אוקיי? בגובה T4, מה יש לי מקדימה ל-T4? אתם זוכרים מה יש לי בקדימה ל-T4? מישהו יכול לענות לי בצ'אט? מהמם, יש לי את הלואי סנגל. הלואי סנגל, בגובה של הלואי סנגל, בגובה צלע 2, גובה T4, יש לי את הפיצול של הטרכיה לשני טרמינל ברונקי. אז ברור שאני פה, כן, אני יכולה. בואו נראה אם אני יכולה להוריד פה את הלב. כן, אני יכולה להוריד את הלב. אוקיי? אנחנו פה רואים את הפיצול של הטרכיה. בוא, זה אמור להיכנס בתוך הריאות, אבל נגיד, אוקיי? ואז זה נכנס בתוך הריאות, אוקיי? המטרה, הפונקציה, התפקוד של הטרכיה, של הכלי נשימה, זה להעביר את האוויר, מהלרנקס ממש לתוך הריאות, אוקיי? אז אנחנו יכולים פה לראות את זה יותר יפה. אז פה אתם רואים את היד שלי, כן? אז פה זה החלק העליון, זה פה cervical part, פה אנחנו כבר נכנסים בתורקס עם הצלע הראשונה, אוקיי? מנובריום, ובסוף המנובריום, בלואי סנגל, יש לי את הפיצול של הטרכיה. אז זה פה פרימרי ברונקוס, ימין ושמאל, אבל את זה נראה את זה יותר בפרטים אחר כך. אז גם פה, זה מאוד חשוב, זה השרירים של ההיואיד, של כל הצוואר. אני לא יודעת עד כמה אתם יודעים באנטומיה הזה, אבל פה אנחנו מדברים על ההיואיד בון, אוקיי? זה הפרנקס ולרנקס, זה פה התיירואיד, אוקיי? הבלוטת התיירואיד. פה אנחנו כבר בטרכיה מקדימה, ואנחנו רואים את הקשר עצם הלשון. אנחנו רואים את הקשר עם השרירים של הצוואר וכל החלק הוויסרלי של הגרון. אז טוב, תהנו, תתחדשו. אוקיי, ריאות זה, אתם צריכים להבין שזה האיבר של הנשימה,
אוקיי? זה האיבר של הנשימה. כולם יודעים את זה. זה נמצא בתוך התורקס קוויטי, זה נמצא בתוך התורקס. אוקיי? זה נמצא בתוך הכלוב הצלעות. אתן שנייה, אני אעשה לכם את זה יפה. בואי, את כל זה כרגע אני לא צריכה. אוקיי, זה נמצא בתוך הכלוב הצלעות, אוקיי? הכלוב הצלעות הם מעגנים על הריאות ועל הלב, אוקיי? אתם צריכים להבין שביחד יש לנו מעל 2,400 קילומטרים של דרכי אוויר, משהו כזה, נראה לי. כל ריאה מעוטפת בפלורה. פלורה זה פתיה. פתיה זה ממש עטיפה של קונקטיב טישו, נראה את זה יותר בדיוק בהמשך, אבל הם שניהם מעטופים בפלורה, הם בצורה של קון, כמו גלידה, אוקיי? אתם יכולים לראות, זה ממש, זה קוניקל, אוקיי? יש להם אפקס זה קצה, אוקיי? והם מחולקים לשלוש עונות, אוקיי? אנחנו רואים פה שלוש עונות, 1, 2, 3, זה הימני, והשמאלי יש לו רק 2, 1 ו2, למה? כי יש לי פה, מה יש לי באמצע? זה דברים קלים. מה יש לי באמצע? מה יש לי פה? למה השמאל יש לי? אוקיי, תודה. ככה אני יכולה לראות שאתם עוקבים אחריי. איך אני יכולה לראות שאתם לא יושנים? אוקיי, אז בחלק המדיאלי של הריאות יש לי את המדיאסטיניום. המדיאסטיניום זה כל החלק האמצעי של התורקס. כל מה שיש באמצע, אוקיי, קוראים את זה מדיאסטיניום. אז ברור שבתוך המדיאסטיניום יש לי את הפריקרדיום, שזה המעטפת של הלב. אוקיי, זה פשוט זה מגניב. אז פה בלבן אנחנו רואים, פה זה הטרחיה, את זה כבר אנחנו יודעים, פה זה הפרימרי ברונקי, וזה בלבן זה כל ה-airways, זה כל הדרכי נשימה שיש לנו. זה מה שאמרתי לכם, יש לנו פה 2,400 קילומטר של דרכי נשימה בתוך הריאות שלנו, תבינו כמה אוויר, אוקיי? אבל מה שלא אמרתי לכם, שלכל יכול להיות מירי זה סימפוניות? זה מה שספיר אומרת? יכול להיות, אני לא יודעת. זה בעברית. תבקש ממני את זה בצרפתית, אני אגיד לך בכיף. כל הדרכי נשימה הקטנות, אז נגיד את זה סימפוניות. בון, אוקיי. אז כל הדרכי נשימה, נקרא את זה דרכי נשימה. הקטנות, יש להם במקביל אורקיקים וורידונים. אז אתם יכולים פה לראות את הכמות של דם שיש לנו בתוך הריאות, אוקיי? יש לנו אותה כמות של ורידונים ואורקיקים ממה שיש לנו של דרכי נשימה. אז פה אנחנו נכנסים לנקודות ציון של הריאות. למה זה חשוב לי שתבינו את הקווים הרוחביים וקווים הרוחביים והנחים? זה כדי שתבינו שאנחנו יכולים להגיע ולעשות ציור מאוד מדויק של כל איבר, והריאות זה אחד מהדוגמה, אוקיי? אז בון, זה כל הנקודות, אני במתנה, זה מתנה בשבילי, אבל מה שאני רוצה, ושמאוד חשוב לי שתבינו, שכאילו נתחיל ממש למשש את הצלעות. אני
לא מעניין אותי עכשיו שתדעו את הנקודות ציון של הפלורה ויסרלית, פרייטלית, זה לא המטרה כרגע. מה שאני רוצה זה באמת, אבל זה כאילו שתיכנסו ממש למישוש של הצלעות. איך למשש צלעות, איך למשש את המרווחים בין הצלעות, זה יותר מעניין אותי. אוקיי, לעשות את המישוש של הסטרנוקלביקולר ג'וינט, לעשות מישוש של המנובריום, אתם יכולים לעשות את זה על עצמכם, וזה מאוד קל לעשות, ומאוד חשוב. דבר אחד שאני רוצה להגיד לכם, שקלביקולה, מתחת לקלביקולה יש לי צלע ראשונה, זאת אומרת, הצלע הראשונה שאני יכולה למשש, זה צלע שנייה. אוקיי? בואו, בכל זאת זה הכל מוקלט, אז אתם תראו את זה עוד פעם. בואו, זה עוד פעם, טק, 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 לב, אוקיי? לב נמצא באמצע של המדיאסטיניום, אוקיי? אז המדיאסטיניום זה האזור שיש לי ממש בין שני הפלורות, בין שני הריאות, סליחה, זה ממש החלק האמצעי, אוקיי? אפשר לחלק אותו לכמה חלקים, והוא באמצע של המדיאסטיניום, אוקיי? הוא בצורה של פירמידה ששוכבת, לא יודעת אם אומרים את זה בעברית, אוקיי? יש לו ציר מאוד מדויק, הוא אובליק פוסטריור, מפוסטריור לאנטריור, מסופריור לאינפריור וממדיאל ללטרל, אוקיי? אנחנו כולם יודעים שהוא שוכב ככה, הוא שוכב ככה. הלב שלנו שוכב ככה, איפה הלב שלי, voilà. יש לנו פה לב, אוקיי? alors mi-antérieur, les postérieurs, mi-supérieur, les inférieurs, ומי-médial, les latérales. אוקיי? bon, זה לא בגובה. הוא בגובה של אגרוף, אבל נכון ולא נכון, כי זה תלוי גם בקונדישן של המטופל. אם זה בן אדם שעושה מלא ספורט, אם זה בן אדם עם זקן, אם זה אישה, אם זה גבר, כל זה, זה נכנס בחשבון. אוקיי? אז אתם יודעים, הפיזיולוגיה, התפקוד של הלב, זה ממש לעשות פים פום של הדם, הוא שולח את כל הדם עם חמצן לאיברים ולתאים כדי שיהיה לנו תפקוד טוב, והוא גם לוקח את כל הדיוקסיד de קרבון, שכחתי איך קוראים את זה בעברית, ומביא את זה לריאות, את כל הפסולת, כדי להוציא את זה מהגוף שלנו. פחמן דו-חמצני. אוקיי? אז בואו נמשיך, נשאר לנו כמה דקות, האם יש לכם שאלות עד עכשיו? וואי, אני טובה, אין לכם שאלות? פתאום, זה ביאן. טוב, אז אנחנו נמשיך. אנחנו יכולים פה לראות את הנקודות ציון של הלב, אוקיי? אז אני גם נותנת לכם את זה, תסתכלו על זה, תראו על זה, אנחנו לא נעשה שיעור על זה, כי אני חושבת שזה אולי יותר מדי בשבילכם כרגע, אבל עוד פעם, תבינו, תרגישו, תמששו. אין, הכל עובר דרך הידיים שלנו. הראש זה מאוד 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 חשוב, איך אנחנו חושבים, איך אנחנו רואים את הדברים, אבל הידיים שלנו זה באמת הכלי הכי חשוב, כי לפעמים קורה שאנחנו מול מטופל והראש לא פה, אבל הידיים יודעות מה לעשות לבד. אז עוד פעם, לתרגל עם הידיים, במישוש, מה יש לי פה, אוקיי, זה פה צלע, איזה צלע זה נמצא, איפה אני? עוד פעם, כל פעם לנסות למשש. על עצמכם, על הבן זוג, על הבת זוג, על הילדים, על הכלב, זה לא משנה. גם אפשר למשש על כלב, זה מדהים. על הכלבים אנחנו מרגישים את הסטרנום, את הצלעות. בוא, זה אחרי זה אוסטאופתיה לכלבים, צריך לדבר עם אלעד בורפינגל. אוקיי, שרפת, זה השריר של הנשימה, אוקיי? הוא נמצא בחלק האחרון בחלק התחתון
hop là, אנחנו ניקח אותו, כי שמה אין לי, וואלה, סרפת, הוא ממש כאילו נמצא בחלק התחתון של התורקס, מרסי מירי, של התורקס, והוא מחלק, הוא הגבול בין התורקס לאבדומן, אוקיי? זה ממש הגבול בין לבין, אוקיי? הוא כל הזמן הוא עובד השריר הזה. זה שריר של הנשימה. גם אם אנחנו לא חושבים, אנחנו נושמים, אוקיי? זה גם וולונטר ואינוולונטר. זה גם רצוני ולא רצוני. כי אנחנו לא חושבים לנשום, אבל יש לנו גם שליטה על זה. כשאנחנו עושים יוגה, כשאנחנו עושים ספורט, כשאנחנו עולים מדרגות, יש לנו שליטה על זה. אנחנו מעלים יותר. אנחנו גם יודעים להאיט את הנשימה שלנו. אוקיי? זה מאוד חשוב להבין את המשמעות של השרפת. אוקיי? הוא גם לא אך ורק השריר של הנשימה. הוא גם מעורבב, לא. הוא עושה הרבה דברים אחרים, אוקיי? לדוגמה, מעורב. הוא מעורב גם בהקאה, הוא מעורב במתן שתן, מעורב במתן צוע, מעורב עם השיעול. כל זה, כל פעם שאנחנו מעלים את הלחץ התוך בטנים, זה השרפת, אוקיי? והשרפת, אנחנו נראה את זה ממש בדיוק השנה, כי אנחנו נעבוד על זה ונראה כמה טכניקות בכל זה. חבר'ה, כבר 6:45, אנחנו... כן, טוב מאוד. עשינו את כל התורקס. יש לכם שאלות? היא נחשבת כשריר, כן. זה שריר מוסקולוסקלטל. יש לכם שאלות? לא? מהמם. אז נתראה שבוע הבא יש לנו 2 שיעורים אחד אחרי השני. זה 4 עד 44, מ-4 עד 4, כן, זה שעה. השיעור זה שעה, זה 45 דקות, אנחנו 6:46. וואלה. שבוע הבא זה מ-4 עד 4:45, יהיה לנו רבע שעה הפסקה, ואחרי זה מ-5 עד 5:45. תהנו, תרגישו טוב, תשמרו על עצמכם, ונתראה בשבוע הבא. אם יש לכם שאלות, אני נותנת לכם את המייל, אתם יכולים בכיף לשלוח, זה אם אפשר לקרוא את המצגת, זה גם אופציה, אם לא בכל זאת נעבור על זה בכיף. תרגישו טוב ושלכם המשך יום טוב, ביי להתראות.